לא הכרתי אותה אישית, אבל הכרתי אותה מזה שאני ראיתי אותה דווקא פעם בתיאטרון. כן. כמה פעמים? פעם ראיתי אותה בהצגה בתיאטרון גם כן. איזה דמות הייתה מבחינתך? מה היא סימלה בשבילך? אישה שצריכה להיות דוגמה, ובאמת הייתה דוגמה לאנשים שבעלה היה הנשיא. אולי העברית שלי לא כל כך מוסטרפיות. תודה רבה. השפה שלי היא אנגלית יותר, אבל אישה שאשתו של מנהיג ודוגמה לעם, זה מה שהיא הייתה בשבילי. וזה שהיא טיפלה בילדים גם כן עשה רושם גדול עליי. תודה רבה. היא הייתה לילי. היא הייתה לילי והיא הייתה אשת מנהיג. וזה דבר גדול. הייתי עם האדון ריבלין, אני הייתי היועץ המשפטי של עיריית ירושלים, שהוא היה חבר מועצת עיריית ירושלים. ותמיד האמנתי שהוא יגיע לנשיאות והוא יהיה נשיא טוב. נשיא מקובל על העם. את הגברת ריבלין. וגם את אותה זכיתי קצת להכיר, והמעט נשאיר רושם אדיר. מה אתה יכול לספר לנו? אני חושב שהייתה אישה מאוד חמה, ובמגע אפילו קצר איתה. אתה ראית איך היא נקשרת לטבע, לאומנות, לטבע האדם, באשר הוא אדם טוב.